טוב רבותיי יקרים, אנחנו ממשיכים פרק שמיני, דוד המלך הקדוש. בפרק הזה עוסק דוד המלך בהתבוננות והתבודדות להשם. כך גם כל יהודי צריך להתבודד עם השם, להגיד לו תודות על מה שיש. ריבון של עולם, תודה שיש לי ככה וככה, תודה שיש לי בעל, תודה שיש לי ילדים, והפוך, תודה שיש לי אישה, תודה שיש לי ילדים, ותודה שיש לי בית, תודה שיש לי רכב, כל אחד מה שיש לו, ומה שאין לך גם טוב. תודה לפחות שאני חי, תודה שאני בריא, תודה שיש לי עבודה, כל מיני תודות, כן? יש אחד יודע לנגן, תודה שיש לי, אני יודע לנגן. יש אחד שאוהב ללמוד, יודע ללמוד, תודה על הלימוד, ריבונו של עולם. כן, כל אחד. אחרי זה מבקשים על החסרון. ריבונו של עולם, תן לי ככה וככה, אני צריך לדעת איך ללמוד, רוצה ללמוד תורה, רוצה שיהיה לי כיסופים להשם, אני רוצה שיהיה לי, כל הזמן, כן, שיהיה לי כיסופים אליך, ריבונו של עולם. רבותיי, רק תדעו לכם, כל דיבור שאדם מדבר, שום דבר לא נאבד. כתוב כי אתה שומע תפילת כל פה. ברוך אתה השם שומע תפילה. אם כתבו ברוך אתה השם שומע תפילה והשם לא היה שומע, זה ברכה לבטלה. כי אז סימן שכל מילה שאת אדם מדבר, אין לטוב ואין לרע, הקדוש ברוך הוא שומע אותו. אז צריך לדעת רבותיי, להתבונן, במיוחד שיהיה נחשפה וגם קלת נפשי להיחצות בית השם, שאני אוהב את הבית כנסת, שאני אוהב ללכת להניח תפילין, שאני ארוץ באהבה גדולה ללמוד תורה. זה מה שצריך לבקש בעולם הזה. מה אנחנו נבקש? עוד סלון, עוד רכב, איזה שטויות. כן? מה זה? אנחנו לא חשבי ראש, כן? מחפשים להראות את גודל יקר, גדולתו, או אמן שהיה לו 200 בתים, ו-218 ילדים, איזה שטויות. אנחנו רבותיי רוצים את השם, יתברך, ריבונו של עולם, תן לנו לאהוב אותך, תן לנו להיות דבוקים בך. זה מה שאדם צריך לבקש. ממילא אם תבקש ותדבק באשם, כבר כלום לא יהיה שום חיסרון. אז קודם תודות ואחרי זה מה שחסר לאדם. טוב, אז אנחנו נתחיל את המזמור למנצח על הגיטית. כן, כל יום לעשות לפחות שעה התבודדות. אתה לא יכול, שב כמה דקות עשי התבודדות. שב עם השם, תגיד תודות, אבא תודה לך, תודה, תודה, תודה. אחרי זה מה שחסר לך. כן, מה יש לך לפנות? תפנה לקדוש ברוך הוא ישירות, אבא שלך, אבא שלך בשמיים, יושב לידך, שומע, תן לי בן. אומר לך, בני היקר. רבנו אומר שהקדוש ברוך הוא עוזב את כל העולם, ומי שמתבודד איתו, הקדוש ברוך הוא עוזב את הכל ובא לשמוע אותו. כן, תראו מה זה, איזה עוצמה. אנחנו לא מבינים בדיבור הזה, אבל רבנו, אם אמר דבר כזה, סימן שיש עוצמה למעלת ההתבודדות, הוא כותב, ההתבודדות היא מעלה מעל הכל, מעל כל הספירות, מעלה הכל. כאדם בעצם מתחבר לבורא על ידי דיבור. כך כשאתה קורא, אבל כשאתה מדבר עם השם, אתה יודע שהוא לידך, הוא עומד לידך, מלוא כל הארץ כבודו, הוא עומד לידך, הוא אומר לי, שב בני, דבר איתי, אני רוצה לשמוע אותך. אתה מדבר, רבא, אני רוצה להיות איתך, להיות דבוק אליך. כשאתה עלי אחרי 120 שנה, כן, אתה עלי אחרי 120 שנה, אתה תראה את המשפט שלך למעלה, ואתה תראה את ההתבודדויות שלך. ריבון של עולם, אני רוצה להיות נחשפה וגם קלת נפשי, אני רוצה להיות איתך, להיות דבוק בך. אתה תגיד למה לא אמרתי את זה שעה. למה לא אמרתי שעה? כן? לפעמים אני יושב עם עצמי, אין לך מה לדבר, נכון? יש כאלה שאין להם מה לדבר, נכון? אז אתה רק תגיד כך, ריבון של עולם, תן לי להיות דבוק אליך. שעה, ריבון של עולם, אני רוצה להיות דבוק בך. אבא שבשמיים, תן לי להיות דבוק בך, שהילדים שלי יהיו דבוקים בך, שאשתי תהיה דבוקה בך, שכל העולם יהיה דבוק בך. כן? אני איך זה עובר אליי? תמיד יש לי מה לדבר, כן? עובר על העניים שהשם יעשיר אותם, ועל האומלסים, ועל המסכנים, ורבותיי, התבודדות יש הרבה מה לדבר, הרבה, ועל השכנים, יש כאלה משכנים מסכנים, יש כאלה אחד רב עם השני, תעשה ביניהם שלום, וכל מיני, יש מלא מה להתבודד, חסר מה להתבודד, ואלה שמסכנים, כן, שנמצאים במקומות אפלים, ניסויי גויות, אתה מתפלל עליהם, כל הריבון שלנו תשיב אותם בתשובה, ריבון של עולם, תן לי כל אחד, וזאת השם פרנסה. כן, גם, אדם לעצמו גם, תן לי פרנסה, תן לי שפע, תן לי להצליח, להחזיר אנשים בתשובה. כל אחד ואיפה מה שהוא עוסק. אבל עיקר, להשתדל, לדבר על רוחניות, נחשפה, תן לי להיחשף אליך, ריבון של עולם, תן לי לאהוב אותך, ריבון של עולם, תן לי להרגיש אותך, ריבון של עולם, תן לי ללכת לבית כנסת בשמחה גדולה, תן לי להתפלל בדבקות. רבותיי, יש הרבה מה להתפלל. כן, כמובן להגיד קודם כל תודות על מה שיש, ועל זה הדרך. אוקיי, אנחנו נכנסים למזמור. למנצח על הגיטית, כן, זה היה הקדמה, מה לעשות. למנצח על הגיטית, הכוונה
למנצח, זה דוד המלך מוסר את השיר כדי שישירו אותו בית מקדש. למי הוא מוסר? למנצח, לזה שיודע לנצח, כוונה לשורה, לנגן על הגיטית. גיטית זה כלי נגינה, כמו שרוב המפרשי התורה כותבים. יש כמה, יש מחלוקת בזה, אבל העניין שלנו זה רש"י בעיקר. הגיטית זה כלי ניגון. אז זה, למה זה גיטית? זה בא מגת. בגת המציאו את הכלי נגינה הזאת. יש אומרים שהיה עגול כמו גת, אבל מעבר לזה, גיטית זה כלי נגינה. אז למנצח על הגיטית הוא מוסר את השטר לאדם שיודע לשורר, שיודע לנגן על הגיטית. מזמור לדוד, מזמור שחיברו דוד. על פי הפנימיות, מזמור לדוד, אמרנו את זה, נחזור, זה חשוב. מזמור לדוד קודם כל התלבש על רוח הקודש, ולאחר מכן הוא אמר את המזמור. זאת אומרת שאדם אומר היום מזמור תהילים, שידע שקודם כל רוח הקודש יוצאת מתוך גרונו, הבין או לא הבין, רוח הקודש מתלבשת בו והוא אומר את המילים. בסדר? העיקר לא להפסיק באמצע המזמור. כי בתוך מזמור יש הוויות. הוויות שמתקנות את הבן אדם, שמסדרות לו מחלות, כל מיני דברים. אז אם אדם מפסיק, אומר למנצח הגיטית, מה שלומך, אשתי יקרה, כן, הכל בסדר, אוקיי. השם, השם, השם אדוני, מה אדיר שמך בכל הארץ? כן, מה נשמע, חיים? כן, רגע, רגע, אני אסתכל בוואטסאפ. לא, תגמור את המזמור. הידי, כל המזמור הזה זה צירוף, כל מזמור. זה צירוף של אותיות קדושות, שיש מתחבים שם הוויות נוראיות, שמסדרים את נפש האדם. כן, כן, מבריחים ממנו את כל המזיקים ו... לכן לא לדבר באמצע תהילים שאומרים. אז למנצח הגיטית תבנה מזמור לדוד, אמרנו, כל מקום שנמר מזמור לדוד, אז זה קודם כל להתלבש רוח הקודש על דוד, ואם כתוב לדוד מזמור, קודם כל דוד אומר את המזמור, ולאחר מכן מתלבש עליו רוח הקודש. אתם יודעים דרך אגב, שכל התהילים לא מסודרים לפי הסדר. אם הם יהיו מסודרים לפי הסדר, אז אדם היה גומר את כל התהילים, והיה יכול לחיות מתים, אתם יודעים את זה, כן? אז כתוב אצל רב בנדן, מי שרוצה שיסתכל, אצל רב מיר שכטר, הוא מביא את זה, שהוא היה יכול לחיות מתים. אז מה הקדוש ברוך הוא עשה? ודוד המלך בלבל את התהילים. תראו, ביום שלישי כתוב, בסוף יום שלישי, מה כתוב שם? אני אקריא לכם, הנה, בסוף יום שלישי, משהו שהוא לא מובן. כתוב בסוף הספר של יום שלישי, אלו, רגע, בואו נראה את זה, הנה, בואו אני אקריא לכם, למה זה, אני אקריא לכם, זה הדבר הכי טוב להקריא. הנה, תהילים יום שלישי, והנה. סתכלו מה כתוב בסוף המזמור של יום שלישי. כן, כמובן, כדאי שתפתחו, גם אתם, פעם אחת תראו את זה, זה חשוב. הנה, עין בית, והגענו, תראו. ובאור שם כבודו וימלא כבודו את כל הארץ, אמן ואמן, ותראו מה פסוק בכתוב, בפסוק כתוב, קלו תפילות דוד בן ישי. כוונה נשלמו תפילות דוד בן ישי. זהו. אז מה עשה? מה עשה דוד? בלבל. ביום שלישי הוא כתב את הסוף של הספר, שם אותו ביום שלישי. כן? ובלבל את הספר. שחס חלילה אדם לא, כן? יכול לעשות אחרי זה נפלאות. יכול להיות כמו הבבא סאלי. כן? הוא ידע דוד שאנשים יהיו בקלקול גדול. והוא ידע מתעצבן על השכן שלו, יגמור את הספר תהילים, יהרוג אותו, כן, בשם, על ידי התהילים, בזכות התהילים שקראתי עכשיו, אני רוצה להעמיד ככה וככה. צדיקים רק מחיים, שהם יודעים את שמות הקודש, הם יודעים רק להחיות, לכן רק צדיקים גדולים, כמו הבבא סאלי הקדוש, הרבי מלובביץ' הקדוש, עליהם את כל ההוויות, הם היו מקובלים אמיתיים, ידעו איך לצרף אותיות, ולבנות שמיים וארץ, כמו בצלאל. על כל פנים, דוד המלך בלבל. אז בואו אנחנו חוזרים למזמור, הגזמנו, כן? הגזמנו היום בפירושים ובלימוד, אבל נמשיך, לא להתייאש ממני. למנצח על הגיטית מזמור לדוד, אמרנו למשורר שמנצח על כלי הניגון שזה הגיטית, מזמור לדוד, מזמור שחיבר אותו דוד, אדוני אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ, אשר תנה עודך על השמיים. אומר, מה אומר פה דוד? השם, השם אדוננו, השם אתה אדון כל הבריאות, קודש קודשים, מה אדיר שמך, מה מאוד ניכר תוקף השם שלך, כמה אתה קדוש בכל הארץ, ועל ידי, בכל נפלאות, הנפלאות שבארץ, כבר דוד מתבונן בכל הבריאה, ואומר, ריבונו של עולם, כמה אתה אדיר, אשר נתנה אותך לשמיים,
נתת את זיו הדרכת התורה, כן? יש כלומר זיו הדרכה לשמיים, הכוונה אשר נתת את הזיו ואת האדר שלך על השמיים, כוכבים, וכן, ואז זה הדרך. יש עוד פירוש, אני נכנס לפירוש התורני, אבל זה הפירוש של רש"י. מפי עוללים ועונקים ייסד את העוז, מה הכוונה מפי עוללים? ועוללים זה תינוקות, מפי זה מהדברים של העוללים, ויונקים ייסד את העוז. הכוונה, יונקים זה יונקי שדיים, הכוונה זה תלמידים, ילדים קטנים, שקוראים א', ב', ג', ייסד את העוז, הכוונה קיבץ את הכוח. הפירוש, שעל ידי שהילדים, שהם אבל שאין בו חטא, שהם מעללים את הקדוש ברוך הוא, שרים בתורתך, כן? ייסד את העוז, הכוונה כוח, למה? למען צורריך, נגד המצרים לך, הכוונה, אלה שנגד השם, אלה שעושים חטאים, הם מבלי העולם, הם עושים את העולם, הם יכולים לעשות רעידות אדמה, וכן, שתבינו, כל מי שחוטא נגד השם, בין גוי, בין יהודי, או שעובר על שבע מצוות נוח, או יהודי שעובר על אחד מ-613, הוא גורם להרס בעולם. והילדים האלה שנותנים את, את התורה שלהם, שזה אבל שאין בו חטא, הכל נקי אצלהם, עוד לא חטאו. והם מעלים את הקדוש ברוך הוא, אז הם בעצם גורמים שנגד המצרים לך, נגד האלה שבמקום להרוס, שהם הורסים, אז הילדים האלה בונים. בזכותם הקדוש ברוך הוא משאיר את העולם. להשבית אויב ומתנקם, להשבית הכוונה להכחיד את האויבים המבקשים ומתנקם, שבעצם, כן. אז אנחנו מדברים רק על הילדים עכשיו. על הילדים, שירת הילדים שהם שרים בתמימות, כן? וברצינות הילדותית שלהם, זה בגדר של יסוד קבוע שאין האויבים יכולים לבטלו. כמה שהם יראו, בזכות הילדים האלה העולם מתקיים. כן? אז צריך לדעת. ויותר מזה, כתוב שהילדים האלה, על ידי התורה שלהם, מחזירים לאט לאט, כן? מחזירים לאט לאט אנשים בתשובה. זאת אומרת, בזכות הילדים, בפי עוללים ויונקים יסד את העוז, הקדוש ברוך הוא בזכות העוללים והיונקים, הילדים הקטנים שלומדים תורה, שאין אבן, שאין להם חטא, הם מחזיקים את העולם. ממשיך דוד ואומר, כי יראה שמך, כי כאשר יראה, אני מתבונן, שמך בשמיים, מעשה אצבעותיך שמעשה האצבעות שלך, כוונה מה שבראת, ירח וכוכבים אשר כוננת, אני מסתכל על הירח, אסור להסתכל על הירח, אבל הוא היה עושה, איך אומרים, ברכת הלבנה, אז הוא היה מסתכל כמה שניות, וכוכבים, ואני מסתכל בכוכבים אשר כוננת, אשר עשית, אשר ייסדת, מה האנוש כי תזכרנו? מה החשיבות של האדם? אומר דוד. איך אתה כזה צדיק, הקדוש ברוך הוא? אני רואה את כל הנפלאות שלך, ובכל זאת אתה זוכר את בני אדם, אתה בא לבן אדם, בן אדם. אתה עושה, כל בן אדם יש לו את התיקון שלו. אתה רואה כל בן אדם, אתה רואה לכם אדם כזה גדול, עשיר. מה אתה חושב, להסתכל על קטנים? אני ראיתי פעם פרופסור, לא מדבר, חס וחלילה. מחילה, לא מדבר על אף אחד, כן? אבל צריך לדעת שלפעמים אנשים גדולים, קשה להם שיביעו, או קשה להם להסתכל על קטנים. יש אנשים שהם עשירים ומסתכלים, וזה מידה של קודש הבריחו, כן? כמה שהקדוש ברוך הוא גדול, כמה כגודל גדולתו, ככה הנבנותו. הוא יורד לבן אדם, בן אדם, מחלקל אותו, משפיע עליו חיים, מנשים אותו כל יום. תראו מה זה הקדוש ברוך הוא. אז זה מה שאומר. אומר דוד, מה האנוש כי תזכרנו? מה אתה כזה גדול? מה העניין שאתה בכלל זוכר בן אדם? מה העניין שאתה בכלל מטפל בכל בן אדם ובן אדם? כן? אז בואו נראה את זה עוד פעם. מה האנוש? מה חשיבותו של אנוש, של האדם, הכוונה? כי תזכרנו שהזיכרון שלו בא לפניך. מה אתה מסתכל על בני אדם? ובן אדם כי תפקדנו. ובן אדם כי, מה זה תפקדנו? תעלהו על זיכרונך. מה אתה בכלל מקשיב לנו? מה אתה בכלל מסתכל עלינו? אתה כזה גדול.
כאילו משבח אותו, איך אתה ככה מסתכל עלינו, איך יכול להיות דבר כזה שאתה כזה גדול ומסתכל עלינו, איך אתה, הקדוש ברוך הוא, כמה אתה טוב, ותחסרו מעט מאלוהים. מה הכוונה תחסרו מעט מאלוהים? הכוונה, כמו שכותב רש"י, ותחסרו, שיחסרת ממעלתו של האדם מעט, רק מעט מאלוקים. מה הכוונה מאלוקים? מהמלאכים. ותדעו שאנחנו הרבה יותר גבוהים מהמלאכים. מלאך הוא סטטי, הוא בא לשרת את האדם. כן, מה אומרים לו? הוא עושה. אנחנו, יש לנו בחירה. אז בזה אנחנו הרבה יותר גבוהים מהם. אבל אומר דוד, ותחסרו מעט מאלוקים. כן, אתה מעט החסרת אותנו מהמלאכים. אתם יודעים מה ההבדל בינינו לבין המלאכים? דבר אחד, לנו יש רצון עצמי ולהם אין. כן? ואנחנו, החיסרון שלנו זה, אם לא היה לנו רצונות, כן, לא היה לנו רצונות, אתה רוצה בית, אתה רוצה וילה, אני יודע, רוצה אוטו, רוצה להיות צדיק. אם לא היה לנו רצונות, היינו כמו מלאכים. אומר דוד אומר, זה החיסרון, זה החיסרון, זה לא שזה חיסרון. אבל המעלה שלנו, החיסרון שיש לנו, זה הרצון, זה היצר הרע, שאין המלאכים, כן? זה מה שאנחנו, כן, הרצון, זה יצר הרע, כן, כביכול. אז עד כך, וחסרו מעט מאלוקים, וכבוד והדר תאתרו, ובנשמה מפוארת, איתרת אותנו. יש לנו נשמה, נפש אלוקה, ממעל, כזאת קדושה, כן? אז זה מה שאומר דוד המלך. תמשילהו במעשה ידיך, המשלת אותו על הברואים שעשית, זה את האדם. האדם הוא אחראי על כל הברואים. כל שתה תחת רגליו. את כל היצורים שמת תחת האדם. צונה ואלפים כולם, הצון והבקר. צונה זה הצון, ואלפים זה בקר. כולם זה כולם, הצונה ואלפים. אתה רוצה שאני אני חוזר לפסוק קודם, כי הוא אמר שהוא לא מבין. תמשילהו, כוונת המשלת אותו במעשי ידיך, כוונו על הברואים שעשית, במעשים של ידיך, אתה הקדוש ברוך הוא. כל שתה, כוונה את כל היצורים שתה, שמת, שתה זה שמת, את כל היצורים שמת תחת רגליו, כוונה נכנעים לשלטונו. צונה ואלפים כולם, כוונה הצון והבקר כולם, וגם בהמות שדי, גם את חיות, בהמות זה הבהמות, גם בהמות שדי, שדי זה שדה. ציפור שמיים ודגי הים, ציפורים שפוחים בשמיים, והדגים שבים, הכל נתת לשליטת האדם. עובר אורחות ימים, העוברים, כן, הכוונה דגי הים שעוברו, אני קטעתי פה, ציפור שמיים, ציפורים שמיים, כן, ציפור הכוונה הפורחים בשמיים, ציפור שמיים, ציפורים שיש בשמיים, ודגי הים והדגים שבים, עובר אורחות ימים, הדגי הים שעוברים בשבילי הימים, יש הרבה דגים, כל מיני דגים, אתם יודעים איזה דגים יש, נמצאים 400 מטר מתחת, אנחנו לא יכולים לרדת יותר מ-25-30 מטר מתחת לצלול, שייט, תתה לכל ה... כמה יכולים לצלול? עד כמה? והם צוללים, יכולים לתפוץ להם אוזניים, יש דגים מתחת 400 מטר, יש בו, הוא שם אותם למטה. תבינו איזה נפלאות, יש איזה דברים מדהימים, יש דגים כאלה ודגים כאלה, משהו מדהים. אדוני אדוננו, השם שאתה אדוננו, אדון כל הבריאות, מה אדיר, עוד פעם אומר, מה ניכר תוקף שמך בכל הארץ, בכל הנפלאות שבארץ. הנה אנחנו עם התבוננות יפה של דוד המלך, כן? וכל זה רבותיי, הכל זה, כל העולם עומד היום מפי עוללים ועונקים מסת העוז. זאת אומרת, לא שאנחנו עושים מצוות ותורה, זה לא מחזיק את העולם, אבל העיקר זה מפי העוללים ועונקים. ילד שאומר שמה ישראל, הוא נותן כוח לעולם להתקיים. ילד שלומד בתלמוד תורה, ילד שמדבר את דברי תורה בקדושה, מה לעשות? הם יותר זקים מאיתנו, אין להם עבירות. כל דבר שהם אומרים, הכל נתאר ועולה ישר ישירות לקודשי הבריחו. וזה נותן הקדוש ברוך הוא כוח, שהוא רואה, מפי עוללים ויונקים ייסד את העוז. גם אדם שחוזר בתשובה, אחרי נקרא תינוק שנשבע, עכשיו שהוא גמר להיות תינוק, הוא חוזר בתשובה, גם על ידיו, אנשי, כל אלה שחזרו בתשובה, שידעו שהם בחינת עוללים ויונקים,
יסת העוס, שעל ידי זה, על ידי התורה שלהם, תהילים, לנשל נשים, כיסויי ראש, כל מצווה שהם עושים, הם נותנים עוז לאלוקים, כוח לקדוש ברוך הוא, הכוונה, כוח, איך אומרים, דחיפה להמשיך להשאיר את העולם. נקרא לזה ככה. חזק וברוך רבותי רצון שיזכה בזה שם, להיות ירא שמיים באמת, יתבונן בגדולתו של השם, אמן כן ירצון.